החלטות, כל אדם צריך ללמוד את היסוד לקחת החלטות בחיים. אדם שלא יודע לקחת החלטות בחיים, והוא תמיד נגרר אחרי החברים, אחרי הבני משפחה, אחרי כך, אז החיים שלו לא חיים. אדם צריך לקחת החלטות. גם אם טעית, לאט לאט תיסוג אחורה ותיישר את הטעות. אבל לקחת החלטות, כל בן אדם חייב לקחת החלטות. יותר טוב לקחת החלטות ולהיכשל, מאשר לא לקחת החלטות ולא להשיג כלום. אדם צריך לקחת החלטה. עכשיו היא לא יצאה טוב, אין בעיה, ניסוג לאט לאט. אבל אתה חייב לקחת החלטות. בפרנסה, בחיים, בכל דבר, אדם שלא יודע להתקדם ונשאר במקום, אומר, עכשיו פה טוב, זה לא טוב. פה טוב ואני אעשה יותר טוב, ובעזרת השם יותר טוב, ויותר טוב. ואם נכשלת, טוב, נכשלת. אין בעיה, תיסוג לאט לאט. אבל לנסות ולעשות כל הזמן, לקחת על עצמו כל הזמן דברים חדשים ולנסות דברים. אתה לא יכול לדעת אם מה שעכשיו אתה יושב זה לנצח נצחים. העולם משתנה, אנשים משתנים, מה שאנשים אוכלים משתנה, המצב משתנה. אתה תמיד צריך להיות במצב של תנועה, לדעת איך לחדש ולדעת המחדש בטובו בכל יום. כל יום לדעת לחדש את הדברים.